פעם היה סוס, זה שעכשיו אדם יש לו מונית. הלך לו עכשיו המנוע, יאללה עכשיו, הלך לי המנוע, שחדש לו הסעות, והאוטו שלו נגנב, הוא נהרס לאוטו, הוא צריך עכשיו לשלם עליו אלפי שקלים תיקון. אבל זה הפרנסה שלי, מה אני אעשה? אתה לא יודע מאיפה, השם יתברך, אתה לא מבין, אבל הוא יזמן לך את זה מדרכים אחרות. מה השם יתברך מנסה אותנו, הוא רוצה לבדוק אותנו באמונה. כמה אנחנו מאמינים בו. אז איך הוא יבדוק אותנו? אם כל יום נאכל ארטיקים ויגידו והכל ילך לנו כמו שצריך, אנחנו יכולים לשכוח אותו, מה שכתוב על עם ישראל. וישמן ישורון ויבעט. שהיה להם שפע, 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 ויבעט, שכחו את השם, שכחו. ואיתו שלא עשה, שכחו את השם. אבל יש לנו כל מיני מחסומים, כל מיני מעצורים. למה? כדי שנרים את העיניים למעלה. נרים את העיניים למעלה. כסא התורה מספרת לנו על הנחש. מה הקדוש ברוך הוא אמר לנחש? נחש עפר לחמו. שהאוכל שלך יהיה מצוי, מצוי. שרק לא תרים את העיניים, לא תבקש ממני כלום. כך, הכל מצוי. הכל מצוי. מה עשה לעם ישראל במן? כל יום ויום, מן יורד מחדש. כל יום ויום. לא תגיד, למה שמתברך תיתן שבוע? וזהו, מה צריך כל יום? למה צריך כל יום שאני לא יודע מה יהיה מחר? לא יודע מה יהיה מחר. כל יום המן יורד כל יום, יום ביומו. יום ביומו. למה? אמר רבי שמעון, למה שיהיו עיניהם תלויות לאביהם שבשמיים? כמו שהוא אמר, מה יהיה מחר? לא יודע, אכלתי היום את הלחם, זהו. ולא, זה המן, אם היית שומר אותו למחר, הוא היה מתקלקל. היית חייב לאכול אותו היום. למה השם עשה את זה? שמחר אתה לא יודע מה יהיה. לא, אין לך מושג מה יהיה. שלא תחם עליו, מה זה מחר? יהיה לכם, לא לכם. תעזור להאמין בך. תעזור לי שמחר יהיה. ככה כל המסע שמסע להם, 40 שנה במדבר. למה? להאמין אותם באמון. אתה לא יודע מה יהיה מחר. לא שאני מותר בחיים. זה מה שהגמרא אומרת. כל מי שיש לו בת בסלו, ואומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. כל מי שיש לו היום אוכל, ושואל, מה אני אוכל מחר? היום נתן לך, מחר גם ייתן לך. מה אתה דואג? אל תדאג, אל תדאג. הדאגה והאמונה זה סתירה. אני לא דואג, אם אני מאמין, זה לא דואג. מה יהיה? יהיה טוב, בעזרת השם יהיה טוב. השם יתברך ייתן לחזק את כולנו, שלנו טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. כן יהי רצון, ונאמר אמן.